90 שניות מתחת למים. נשימה עמוקה, הנה מתחילים. נקודות לבנות זעירות מכסות את עלי האצות וחלק מהסלעים. כשנתקרב ונתבונן מקרוב, נבחין בצורה של סליל זעיר. זאת הסלילונית הים תיכונית, תולעת רב זיפית במשפחת הסלילונתיים המשקיעה קונכיית גיר זעירה. הצינור והנרתיק הסידני שבתוכה חיה התולעת מסולסל, קוטרו כ2-3 מילימטר. כאשר שולפת התולעת את גופה החוצה מהנרתיק, נוכל להבחין בזר בחנינים מנוצים אשר לוחת פלנקטון זעיר מן המים. כל זעזוע זעיר בסביבה גורם לתולעת להיכנס פנימה במהירות לתוך הקונכייה הגירית שמגינה עליה מפני טורפים אפשריים, כמו סרטני הקבצן או דגים שונים. כאן היא התיישבה על לוח זכוכית זעיר, וזה מאפשר לנו לראות את התכנסותה פנימה לתוך הנרתיק הגירי הסלילוני. בין הבחנינים, על גבעול דק וארוך, ניתן להבחין במכסה קיטני קטן שעל פני שטחו החיצוני קוצים. מכסה זה סוגר את התולעת המתכווצת לתוך נרתיקה ומגן עליה. הסלילונית מופיעה בהמוניה לאור חופי הים התיכון, על אצות גדולות, אבנים ואפילו על קונכיות של חלזונות. תולעת זעירה שמאוד נפוצה ותורמת למגוון הביולוגי העשיר שבחוף הסלעי של הים התיכון.